אז ברוכים הבאים לסדרת מיינקראפט עם מודים, שבה אני הולך לשתי מודים עיקריים שהם Create Mode ו-Immersive Portals. אז כדי שאני אשכרה יוכל לשחק עם ה-Immersive Portals בסורווייבל, אני נסעתי לעצמי פה תיבת בונוס קטנה עם דברים התחלתיים. זה יוצר פורטלים, זה הטוויסט העיקרי של הסדרה, וזה מוחק את הפורטלים למקרה כן. ורנץ', כל מי שמכיר קריאט יודע מה זה, ומטעם ממוד אחר. כן, הוספתי מוד אקראי. אוקיי, אז ראיתי שם וילאז'. האמת יותר טוב. ויש קיפינג לכל האלה שרוצים לעשות מהסרטון, כי יש קיפינג אינבנטורי ואוי, זה רמאות בביבי. איפה עשייה הספאון? אני לא זוכר. כן, גם היה בונוס שסטרגל, אאוץ'. אופס. מיין. כן. אז אני מניח שהספאון היה איפשהו פה, אז אני חושב על לסוד פורטל פה ופורטל בווילאז', כי כאילו מתאים פורטלים. פה היה הספאון, כן. ליד הטבע הזאת אני אעשה את זה. כן. בווילאז' אני אעשה את הדברים. נעשה כזה בסיס יפה בקטן, בפורטל שלנו. עכשיו ניסור פה צד אחד. המודים, הלינק למוד פאק, כאילו למודים, יהיה בתיאור. עכשיו אפשר אפילו לרדת מזה ולהמשיך. אוי, וואו. אאוץ'. אתם מבינים למה צריך קיפ אינבנטורי? עכשיו איפה אני אעשה? זה שמר לי את הפורטלים, נכון? איפה אני? בכלל. אפה, כן. זה שמר? כן, זה שמר. אני לא הולך לחתוך שום דבר. אז תספלו. ליותר דיוק אני עושה את זה כי הייתי חייב איכשהו להפיק את התיבה הזאת שלא מגיעה ברגיל, ואתם יודעים מה שיטים יש לי, אז כדי שלא תחשבו בי הכל מסולם. אאו, כמעט עבדתי. דמיינתי וילאז'. באמת דמיינתי את הוילאז'? לא דמיינתי, אני רואה אותו. לא, זה הקש הטרי. איפה אני רוצה להתמקם? זאת השאלה. אני עכשיו פשוט אתחיל בגבעה הזאת שם. את האמת, אחלה מערה, אחלה גבעה. אני אקים את הפורטל השני פה. לא שם, לא מתחיל. זה לא מערה, לא משנה. פורטל שני זמן. איזה גודל עשיתי את זה? ככה, כן. עכשיו יש לי לחזור לספאון ולחזור למקום ההוא. אני אסמן את זה. כן. עכשיו להתחיל לעבוד על סורווייבל. אז הערוץ שלי די חדש, וכמו כל ערוץ חדש, תעשו לייק וסובסקרייב אם אפשר, רק אם אפשר.
נעשה בזה, יהיה ממש גאוני. ככה. ואז יהיה לי פה. כן, נחמד. אני אתחיל להכין קראפטינג טייבל והכל, כאן רואה אנשים מתעצבנים ברקע של הוא לא מתקדם מהר, וזה משעמם אותנו. נחמד. אז אני מזכיר, אם אתם עדיין צופים בזה, תעשו לייק. זהו, לא תשמעו על זה, מה זה? שנגל פלאטווין. מעניין. אוקיי. פיקקס, כבר יש לי. מיין. סטונאז'. רגע, מה? לא אמור להיות לי איזה. לפאק. תעשה דיספאון. אוקיי. Wee, pickaxe, getting an upgrade. Wow. מה יוכל? כן, מה אני אוכל? לא חשבתי על זה. מה אני אוכל? טוב, אני אבין את זה מתישהו. רק שניים כבר התמקמתי פה. זה ספאון פוינט, ספאון פוינט. מיטה רטובה, מיטה לא רטובה. אתה רוצה נגדי? אתה רוצה נגדי? אתה יודע מה? אתה אולי תנצח, טוב, זה היה משהו. ניסחתי. אוקיי. וגרזן. פוד דרינקס. הייתי בקריאיטיב לפני זה מעט. בשביל להביא את הדברים. לפני הסרטון. טוב, כל סרטון שיכול להיות רק 10 דקות ואנחנו כבר 9 דקות צופים. כאילו אנחנו, אתם. אני מייסר את הסרטון הזה. שקט. שומם. מקווה לצפייה אחת לפחות שלא באה ממני. או ללייק נחמד שלא בא ממני. כן. תשמעו מה אני חושב. תוכניות לעתיד, כי הולך לגמרי לנו הזמן. אנחנו הולכים לבנות כזה ערים, עיר בחלקים, כזה הולך להיות פה חלק, שם חלק, רחוק, שם, ואז הכל יהיה כזה מחובר בפורטלים. אני הגיוני כאילו? שלא. לא יודע, בוא נכין מנהרה נחמדה, לסיום הזמן. לא, נגמר. טוב, נתראה בפרק הבא.
ביי.